שלום חברים וברוכים הבאים לגיימסקום. האם סין בדרך להיות היפן החדשה? אחרי שנים של הייפ, המתנה מורטת עצבים, טריילרים אפים ומספר ציטוטים שוביניסטים מטומטמים למדי מצד המפתחים, בלק מית' ווקונג הגיע, והאמת, הוא עלה על הציפיות שלי. מה זה בכלל המשחק הזה שמכר מעל 15 מיליון עותקים כבר בשבוע הראשון שלו, שבר שיאי שחקנים בסטים, גרם למלחמת רוג חדשה, והכי חשוב, האם הוא מתאים בשבילכם? תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים, ובואו נתחיל. בלק מית' ווקונג הוא משחק הטריפל איי הראשון של סטודיו גיים סיינס, ובדומה למסעו של גיבור המשחק דונקי צ'ונג, סן ווקונג, הוא מביא את המזרח הרחוק אלינו למערב. ווקונג בא עם מסר ברור לשאר העולם. גם בתחום הגיימינג, סין רשמית הצטרפה למשחק. מאז שווקונג הוכרז לפני מספר שנים, היה קשה לשים את האצבע על סוג המשחק והז'אנר. גם אחרי עשרות שעות עם הקוף, קשה לי להגדיר אותו במילה. בראש ובראשונה מדובר בבוס ראש, יעני משחק בו רוב הזמן תעברו בין בוס מאתגר אחד לאחר, כמו בקאפהד. הקומבט במשחק מרגיש כמו קומבינה של בלאדבורן, סטאר וורס ג'די ומשחקי God of War מוקדמים, כשהדגש הוא על התחמקות מתוזמנת היטב. תוסיפו על זה חקירה ושדרוגים שלקחו השראה כבדה ממשחקי God of War מודרניים, וכמובן טונות מכניקות המוכרות ממשחקי סולס-לייקים שונים, מהיכולת למלא שיקויי בריאות רק בצ'ק פוינטס, לבוסים המאתגרים שמענישים כל טעות ללא רחמים. באופן מפתיע מנגנון אובדן ה-XP במוות הקלאסי של סולס-לייק איננו כלול פה, וזה דווקא יצר שינוי מרענן. בקיצר, בוס ראש סולס-לייק, קוף אוף וור. פחות קשה ממשחקים כמו בלאדבורן וסקירו, אבל בהחלט משחק לאוהבי אתגרים שלא נרתעים ממוות או שניים, או 200, או הרבה יותר מזה. בווקונג נשלוט בקוף הצוותי המאומן היטב באמנות ענפת המטה, בעל שלל יכולות על-טבעיות כמו שינוי צורה ושימוש בקסמים. בשעות הראשונות שלי קיבלתי את הרושם שמדובר במשחק מאתגר אך קצר. העולם הראשון מפוצץ בבוסים אכזריים כל שני צעדים, כשביניהם כמה אזורים מצומצמים וליניאריים של חקירה. זה בפועל מסדרון צר עם עטיפת ג'ונגל יפהפייה, מספר דרכים צדדיות, ובעיקר התקלות מתסכלת באין ספור קירות בלתי נראים, במקומות שעיצוב השלב גרם לי לחשוב שבוודאות קיים שביל או מעבר. ברגע שהגעתי לעולם השני, הבנתי שהשלב הראשון הוא בקושי טיזר לשאר המשחק. מהיער הקלסטרופובי הגעתי לאזור מדברי יפהפה שלהערכתי גדול פי 10 מהשלב הראשון. כן, פי 10. הקירות הבלתי נראים עדיין הטרילו אותי כל כמה דקות, אך החקירה נפתחה משמעותית לצד כמויות תוכן מרשימות ובוסים רבים שהבסתם פתחה עוד ועוד יכולות מעניינות ועוצמתיות. כשהגעתי לעולם השלישי וגיליתי שגם הוא כנראה גדול פי 10 מקודמו, נפל לי האסימון. ווקונג הוא בדיוק המשחק שהייתי צריך כדי להתמודד עם כאבי הגמילה מאלדן רינג לאחר סיום ההרחבה. קיבלתי הרפתקה אפית ומאתגרת, בעלת עיצוב סיני מרענן וגרפיקה מעולה, מוזיקה טובה וגיימפליי ממכר ביותר. זה בקלות אחד ממשחקי השנה שלי. הקומבט שהרגיש בהתחלה לא תגובתי או משויף, הלך והשתפר כשהשגתי עוד ועוד יכולות ושדרוגים. העלילה קצת בלבלה אותי כי לא קראתי את הספר המסע למערב עליו מבוססת, אך תמיד הוצגה בצורה מעניינת, ובסיום כל פרק חזיתי בסרטוני אנימציה בסגנונות שונים, כשכל אחד מרגש ויפהפה בדרכו. הדמויות, האויבים והעיצובים מוצלחים ברובם, ובעוד שהחקירה במשחק התחילה מאוד מינימלית, היא הפכה יותר משמעותית ומתגמלת ככל שהתקדמתי. מה שכן, כמה מהאזורים פה כל כך גדולים, שבשלב מסוים האגודה שלי התחילה לכאוב מלחיצה ברצף שעות על כפתור הריצה. יכלו לקצץ פה ושם. אפשר ממש להרגיש את המסע שהמפתחים עברו ממתי שעיצבו את העולם הראשון לשלבים המאוחרים במשחק. לטוב ולרע. ואז יש את היאוגוואי, כלומר הבוסים, או הבוסים. בהתחלה קצת חששתי מהעניין. בוסים ממשחקי סולס הם רגעים אינטנסיביים ומספקים במיוחד, אך לא כל כך רציתי משחק שלם שמורכב מקרבות מותחים ולפעמים מתסכלים ברצף בלי מרחב נשימה.
אך ככל שהמשחק התקדם, מלבד מספר בוסים בהם נתקעתי עד שהיד שלי התחילה לנשור, גיליתי שאני מחכה לכל קרב וסקרן לראות איזה בוס מחכה לי בפינה הסודית הבאה. המשחק מפוצץ בקרבות אפי מרשימים ברמות ש-God of War Ragnarok היה יכול רק לחלום שיהיו בו, וכל בוס מתגמל אותנו בנדיבות עם חפצים ויכולות קריטיות שבמהרה גרמו לי לפתח פורמות שלא אפשר לי לדלג על בוס או סוד אחד במפה. כמות החפצים והבוסים הסודיים שאפשר בקלות לפספס פה מסיבית, ולאור העובדה המצערת שאין בווקונג מפת עולם מכל סוג, והסביבות מעוצבות כמו סדרת מבוכים מבלבלים, מצאתי את עצמי משחק בזהירות ובריכוז, שמא אפספס יכולת או קווסט שהסתברו להיות Game Changers. ואתם תרצו כל בונוס שתוכלו למצוא כדי להתמודד עם היאוגוואי המאתגרים. חלקם כלילים ומהירים, וחלקם לא פחות מאתגרים מהבוסים הראשיים בדארק סולס או אלדן רינג. העובדה שהמצלמה מתחרפנת בחצי מהם גם לא הקלה על האתגר. אבל בעזרת מגוון הקסמים השימושיים שהשגתי, כמו היכולת להקפיא אויב במקומו, או זימון מספר כפילים של גיבורנו לזמן קצר, עץ הכישורים הענקי במשחק, והיכולת לשדרג את שיקוי הבריאות לתת בונוסים המותאמים לסגנון המשחק שלי, צלחתי כל אתגר שעמד בדרכי בלי הרבה תסכול. רוב הזמן. המשחק אומנם מהמם גרפית, אך לא חף מבעיות ביצועים רבות. יש מצב גרפי שממוקד באיכות, מצב מאוזן, ומצב ביצועים שמאפשר לשחק ב-60 FPS, ואף אחד מהם לא יציב 100% מהזמן. לא נדיר לראות את המשחק קצת מקרטע, או לפעמים אפילו נתקע לחצי שנייה, הוא קרס לי לפחות פעמיים, וגרם לפלייסטיישן 5 לשלוח התראת התחממות מספר פעמים. לצערי, גם עם עדכון שיצא שבועיים אחרי יציאת המשחק, לא נראה שהמצב ישתפר בצורה ניכרת. אז מי שחייב ביצועים מושלמים, כדאי שישחק על מחשב עוצמתי, יחכה לעוד עדכונים בעתיד, או אולי אפילו לגרסת PS5 Pro שבטח תצא בעתיד. אבל מבחינתי, בעוד שהביצועים רחוקים ממושלמים, המשחק שחיק בהחלט גם בפלייסטיישן 5. איך הוא ירוץ על הסיריז S אי שם בעתיד כשיגיע לאקסבוקס, זה כבר ידרוש קסמי ווקונג ומתקדמים מצד המפתחים. לסיכום, Black Myth Wukong הוא תצוגת יכולות מפוארת עבור סטודיו גיים סיינס, שהפך בן לילה לאחת המפתחות המוצלחות בסין ובכלל. אני מאמין שההשפעה שלו לא תעצור שם, ושבהשראת ווקונג וסטלר בלייד שיצא מספר חודשים לפני, נכיר בשנים הקרובות מפתחות סיניות חדשות שישחררו משחקים עם פוטנציאל הצלחה גלובלי. Black Myth רחוק ממושלם, יש פה בעיות ביצועים, הקושי לא לחלוטין מאוזן בעיצוב השלבים השונים, בעוד שנעים ויזואלית יכול להיות די מתסכל לאור העובדה שאין לנו מפה וקירות בלתי נראים מגבילים מאוד את ההנאה מחקירת העולמות השונים. מצד שני, מדובר במשחק ארוך, יפהפה, ממכר ומספק. הבוסים אדירים, העולם והדמויות מעניינות, והשדרוגים השונים שנפתחים אחרי כל קרב גדול יוצרים גיימפליי לופ מתגמל וממכר קשות. ווקונג לווה בחופשיות מכניקות מהרבה משחקים אהובים, כשההשראה הברורה ביותר היא מסולס לייקים ו-God of War. בדומה ל-Lies of P המדהים מ-2023, הוא מתקרב באופן מרשים לרמה של המשחקים ממנו מושפע, ומרגיש בו זמנית מוכר ומקורי. שימו בצד את הבדיחות שזה סולס מאלי אקספרס. Black Myth Wukong הוא לא חיקוי סיני זול. הציון שלי ל-Black Myth Wukong 90. ועכשיו תורכם חברים, מה חשבתם מהמשחק? כתבו לי בתגובות. יש לי חדשות גדולות לספר לכם בקרוב, אבל לבינתיים, אם אהבתם תנו לייק לסרטון, סאב לערוצים חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.